שלום לכם. אנחנו בתוכנית לחזור עם תשובה בפרק נוסף. בכל פעם אנחנו עוסקים בסוגיה אחת, מנסים להקיף אותה עד כמה שאפשר, ללבן אותה. וגם היום אני לא לבד כאן באולפן, נמצאים איתי שלושה חברים. שלום, שמי שי שרון, נשוי ואב לארבעה. שלום, אני גלעד גולדנברג מתל אביב. שלום, אני ארז קליימן מתל אביב, רווק פלוס כלב. אז אנחנו נמצאים עם שי, עם גלעד ועם ארז, והיום הייתי מבקש להציג בפניכם סוגיה שנראית קצת מופשטת, אבל יש לה השלכות עצומות על דרך ההתנהלות שלנו בחיים וגם באופן מעשי. הבחירה שלנו, הבחירה החופשית, כפי שאנחנו קוראים לה. תראו לעצמכם שילד חוזר הביתה ב-10 בבוקר, אמא שלו שואלת אותו מה קרה על היום הראשון, המורה צעק עליי, ואז עברתי ליד השולחן שלו, ואז נשבר לו השולחן, ואז הוא זרק אותי הביתה. אז בדרך כלל אמא ממוצעת אומרת לו, ולמה עשית את זה? אז הוא אומר לה, האמת שאני לא יודע, זה מה שקרה. אנחנו לא מקבלים תשובה כזאת. אנחנו חיים בחברה שבה אנחנו מאמינים שלאדם יש אחריות, שהוא מסוגל לנהל ולכלכל את צעדיו. בעצם אנחנו מבססים את כל העולם המוסרי והערכי שלנו על הרעיון שלאדם יש בחירה. דהיינו, שהוא יודע להבחין והוא גם מסוגל לקבל החלטות. האם זה נכון לפי דעתכם? האם באמת האדם הוא יצור שיש לו בחירה, או שאתם תפרשו את הבחירה בדרך אחרת? ישנה בחירה, אבל הבחירה היא יחסית מאוד מוגבלת. זאת אומרת, אתה לא בוחר איפה להיוולד, אתה לא בוחר באיזה משפחה להיוולד, אתה לא בוחר את הרקע הסוציו-אקונומי שלך, איפה אתה, הרי כל הדברים האלה מעצבים אחר כך את כל הדרך שלך. אז זאת אומרת, הרבה דברים אתה מקבל בלטין, אתה לא בחרת מתי להיוולד, במאה ה-21 או במאה ה-18 או במאה ה-50. זאת אומרת שאתה נכנס לא בבחירה לתוך סיטואציה מסוימת, שבתוכה אחר כך אתה מתחיל להתנהל ולבחור או לברור או לבדוק. זאת אומרת שאתה מזדהה עם המשנה שאומרת בפרקי אבות, בעל כורחך אתה נולד, עד כאן בסדר? נכון, לא בחרנו בזה. בעל כורחך אתה חי. זה גם נכון. ובעל כורחך אתה מת. זה אין ברירה. אז איפה הבחירה? הבחירה היא באמצע, בדרך. במה? בשטחים האפורים. לא, תצביע, במה. זאת אומרת, אם אני מושפע מחוויות הילדות, מהשכבה הסוציו-אקונומית של ההורים שלי, מהמוצא שלהם, מהתרבות שלהם, אז איפה בדיוק הנקודה שבה אני בוחר? תראה, בסוף הדרך, הרי גם שקורים דברים, הרי כל היום זה בחירות. כשאתה עכשיו הולך לעבור רמזור, והרמזור הולך להתחלף, אתה בוחר, אני עובר אותו, או עומד. אתה בוחר עכשיו, אם אני שותה כוס קפה, ככה אני רואה את זה. גלעד, מה אתה אומר? אני מסכים עם הדברים שנאמרו. אני חושב שהבחירה שלנו מאוד מאוד מוגבלת ומאוד מעטה, יחסית למכלול השלם של האירועים שמטווים את החיים של בן אדם. מצד שני, זה די ברור שביומיום, לאורך כל החיים, יש בחירות, ואנחנו נוטים לייחס להם משמעויות שונות. בחירות שהן לכאורה יותר טכניות, כמה אני אשלם על מוצר כזה או אחר, ובחירות שהן מהותיות, עם מי אני אנסה, איזה מקצוע אני הולך לבחור לעצמי. אתה חושב שזו החלטה שאנחנו מקבלים ובוחרים באמת בעצמנו? אני מאמין שיש פה הרבה אלמנטים של אשליה. שאלה איפה מתחיל ואיפה נגמר אני, או מי שאני חושב שהוא אני. הרבה פעמים אני יכול לדמות לעצמי שקיבלתי החלטה, כאשר בפועל אותה החלטה היא תוצר של מלא תהליכים שאני לא נחשף אליהם או לא מודע אליהם. ומה אתה אומר, ארז? אני מסכים עם שני החברים פה. מדי קל בשביל עשיתם היום. אני מצטער, אמרו שאני מסכים איתם, כן. אתה רוצה שאני לא אסכים אולי? אז ניצור איזשהו קונפליקט? אני רוצה שתגיד מה שאתה חושב. אני מסכים עם שני החברים פה. אתה גם בוחר וגם לא בוחר. זאת אומרת, אם אני נולד, מגיע לאוויר העולם, לא בחרתי. וכשאני תינוק ואני עובר כל מיני דברים ודברים נוחתים עליי במרכאות, לא בחרתי. מאיזשהו גיל, באיזשהו שלב בחיים, אני כן ניתנת לי זכות הבחירה, אני מתחיל לבחור אם לשחק במשחק הזה או לשחק במשחק הזה. זה אני בחרתי. לפי גירויים, לפי צבעים, לפי פרחות. אתם, כמו שאתה אמרת, אומרים פחות או יותר את אותו דבר, זה שבעצם גם אין בחירה וגם יש בחירה, שהם שני דברים שקצת סותרים אחד את השני, ואתם עושים שלום ביניהם על ידי שאתם מצמצמים את תחום הבחירה לאזור מאוד מאוד צפוף וקטן, אבל עדיין לא הגדרנו אותו.
אין לנו עד עכשיו איזושהי הגדרה מסודרת באילו תחומים או באיזה רמות אנחנו בוחרים ובאילו רמות אנחנו מושפעים מן הסביבה. אז תראו לעצמכם שאני הייתי עומד בפניכם עכשיו כנאשם מול שופטים וטוען שאני לא מוכן שתאשימו אותי בביצוע מעשה למרות שעשיתי אותו מפני שאני איני אחראי למעשיי ולו באופן זמני. מדוע? מפני שככה חינכו אותי, מפני שהחברים שלי היו כאלה, מפני שהשכבה הסוציו-אקונומית שממנה אני באה איתה כזאת, ומפני שהעדה שלי שייכת ל... אז למה אתם מאשימים אותי? אבל בסופו של דבר כן בחרת אם לבצע את העבירה או לא? אני פועל יוצא של הנסיבות, אני... האישיות שלי... כל הדברים שמסביב גרמו לך לבחור לעשות את ה... הם הפעילו אותי, הם לא גרמו לי, אני הייתי מוכרח לבצע את הפעולה הזאת, לא הייתי יכול לעשות את ההפך, אתה יכול להכריח שלא? אתה קצת מובל חוטים במצב כזה, זאת אומרת, הכל... כשאנחנו אומרים אין בחירה, אנחנו מדברים על יצור שפועל על פי אינסטינקטים, שזו בעצם מובל חוט. ואם אנחנו אומרים כך, אנחנו שומטים את הקרקע גם מהיכולת להעניש, זאת אומרת כל מערכת המשפט, גם מהיכולת לחנך, וגם מהיכולת לפתח את האדם. כן, אבל צריך להבדיל בין סוגי בחירות. זאת אומרת, איפה אתה נולד או מתי תיוולד? אני אתן דוגמה. לא בחרת. זה אמרת, אני אתן לך דוגמה. לא, אבל אני אתן לך דוגמה. לא, אני אתן לך דוגמה אחרת למה אני מתכוון. אחרת לא, כי אני עוד לא נתתי. אוקיי, לאיפה כן יש לנו בחירה? כן. זה נכון שבהרבה דברים, נולדת למשפחה הזאת, בסדר, זה מי שמחנך אותך, זה מי שיוביל אותך, זה המצב הסוציו-אקונומי שלך, אם אתה חי בקריית גת או בתל אביב או בניו יורק, זה כמובן ישפיע לך לכל אורך הדרך. הבחירה היא באה לידי ביטוי בדברים יותר, הייתי מגדיר אותם רוחניים, כי כל הדברים שאנחנו דיברנו עליהם הם דברים חומריים, איפה אתה נולד, זה ודאי, על זה אני מסכים, אף אחד לא שאל אותנו איפה להיוולד. חומריים. ודאי, הבחירה... אבל אני אתן דוגמה. תאר לעצמך, ילד מוצא אבדה, מוצא ארנק, יש טלפון, יש עשרות טלפונים שם, הוא יודע של מי זה, ועכשיו הוא צריך להכריע האם להחזיר או האם לא להחזיר. זה אמרתי. האם מדובר בבחירה? האם ההחלטה שלו היא החלטה בחירית או האם הוא מוכרח במעשיו? לא הבנתי את השאלה. אני אתן דוגמה. דני בא לאמא, מבקש כסף לקנות לחברים פיצה, כי כל שבוע מישהו אחר קונה. והיום זה התור שלו, רק נגמר לה התקציב של הפחמימות החודש הזה, אז היא אומרת לו שיבוא בחודש הבא, כי הפסיכולוג אמר שאסור להגיד שאין כסף. והוא מאוד כועס, כי יש לו חברים, והוא לא רוצה שיגידו שהוא פרזיט, שהוא אוכל על חשבון אחרים, שהוא אוכל חינם, שהוא דתי, של כל, אתה יודע. אז הוא מוכרח שיהיה לו כסף, ואין. עכשיו אמא אומרת לו, הולך תקנה במקולת חלב. הוא הולך ומוצא שם ארנק. הוא חוזר הביתה ומודה לקדוש ברוך הוא, ומצדיק גם את התורה שבעל פה, ומאמין שהיא אמת, שהרי אמרו חז"ל, מצווה גוררת מצווה. הוא הלך לעשות כיבוד הורים, והקדוש ברוך הוא פיצה אותו. עכשיו יש לו חבילה של כסף בפנים, והוא צריך להחליט, האם לקנות לחברים פיצה ולצאת גדול, ואז לא לישון בלילה בגלל המצפון, או אם המצפון הוא יסתדר, כי מחר הוא יקנה חדש, ויחזיר את האבדה לבעליה. מה הוא צריך לעשות? זו דילמה. התלבטות, מוסרית, נכון, רוחנית, יש לו כמו בחירה, שאמרת. נכון, צריך לבחור. לה... האם ההחלטה הזאת היא שלו? ההחלטה הזאת היא... או שהיא פועל היא יוצא של החינוך, של, נכון, של החברה, בדיוק. של הסביבה. אז למה אם הוא לא ישיב את העבדה, אנחנו אומרים לו, נו נו נו, זה לא בסדר. יש כל מיני דרכים להסתכל על זה. זה נכון שההחלטה היא שלו במובן הזה שהוא הישות שמכריעה, אבל הישות הזאת, הדני הזה, הוא מכריע. ההחלטה מתקבלת אצלו, דני יחליט מה לעשות, לא אף אחד אחר. השאלה אם זה מתקבל אצלו במוח, או שהוא, האני שלו, מחליט ונותן פקודה לחושים, קחו את החפץ, תחזירו אותו. זאת אומרת, ודאי שבתוך המוח של המחשב מתנהלות הפעולות, השאלה מי אחראי עליה. יש סוד מסוים שבתוכו מקבל את ההחלטה הזאת, ואנחנו נוטים להתייחס ליסוד הזה. בכל בן אדם כיסוד שמקבל החלטות של בחירה חופשית, אבל כמובן שזה מושפע מהרקע שדני גדל, מהדוגמה שהוא ראה אצל ההורים שלו, ממה שהוא ראה שמקובל, וכל הלחצים, כל הכוחות הפנימיים האלה בסופו של דבר מייצרים איזושהי הכרעה. אבל אנחנו רוצים לחנך אנשים, אנחנו רוצים לנווט את החברה לכיוון מסוים. דרך אגב, גם שם אין לנו הרבה בחירה לדעתי. אין לנו הרבה בחירה בכלל. אבל אנחנו מנסים, אז אנחנו לוקחים אחריות, אנחנו מטילים אחריות, אנחנו מכוונים את הדברים בצורה אנחנו מטילים בצורה. אחריות בצדק, או שרק מסיבה שרירותית שאנחנו דואגים לעצמנו, אז אנחנו אומרים לו, תדע לך, יש לך בחירה, ואם אתה תעשה משהו אחר, אנחנו נעניש אותך, ואז הוא יתיישר, רק מפני שככה נוח לנו לנהל את ועד הבית שלנו. גם מהסיבה הזאת, וגם כי אנחנו רוצים לחשוב שאנחנו טובים יותר. זה שאנחנו רוצים לחשוב זה מאוד מחמיא, השאלה אם זה נכון.
אתה אומר שנבחר לו מראש כבר אם הוא יחזיר או לא? אני לא אמרתי, אני שאלתי. במידה והוא יחזיר, זה לא החלטה שלו? לדעתך? תלוי. אם אנחנו אומרים שהאדם מנותק ויש לו יכולת להכריע, למעשה הטענה של בחירה חופשית היא טענה מיסטית. כי היא בעצם טוענת שלאדם יש יכולת להכריע יש מאין. כי כל הכרעה שמבוססת על תהליכים קודמים היא תוצאה, היא הכרחית. ולכן היא לא בחירה אמיתית. בחירה זה היכולת להתעלם מכל מה שהיה עד עכשיו, אני עושה ככה. למה? ככה. בלי שום קשר לעבר. וזו טענה מיסטית לחלוטין. ואנחנו מתנהלים על פיה גם בעולם ליברלי ונאור. אני רוצה לטעון, רק לצורך הדיון בשלב זה, שאין בחירה. אם אתה מוצא שטר של 50 שקל בכניסה לפיצוציה, כן. ופתאום מגיע מישהו, איזה זקן, בוכה, אתה מנסה לנגן לי על המצפון? אני שואל, לא, אני שואל מי... לא, אני שואל אותך, אתה מנסה לנגן לי על המצפון? אני שואל מי בית 50 שקל. אני נגמלתי מזה, נשמע. הוא שואל לי, מישהו אולי מצא 50 שקל? השאלה שלי, מה תקנה בפיצוציה ב-50 שקל האלה? אז בוא אספר לך. אוקיי. נקודת המוצא שלי, ועל זה אנחנו יכולים לנהל דיון ולהתווכח. נקודת המוצא שממנה אני יוצא, שהאדם מתוכנת על שאיפה אחת בלבד בחיים. זאת אומרת, אם נסה לקלף מן האדם את כל הקליפות שלו, נחפש את הרצון הבסיסי של האדם, זו השאיפה אינסופית לתענוג. אנחנו אנשים שונים, כל אחד בא מרקע שונה, כל אחד יושב על כיסא שונה. אנחנו, כולנו, גם הצופים, מעוניינים ליהנות בחיים. איך ליהנות? מה ליהנות? כל אחד בדרך שלו. אבל השאיפה הזאת למלא את החסרים שלנו ולהרגיש את תחושת הסיפוק הזאת ש... טוב לי, לשם אנחנו שואפים. אנשים מתחתנים בגלל זה, מתגרשים בגלל זה. כל מה שאנחנו עושים, זה בשביל שיהיה לנו טוב. ועל זה אין לנו בחירה. אגב, גם המזוכיסט, שהוא רוצה לסבול, זה בגלל שנהנה מזה. זה עושה לו טוב, כן. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להחליט לפעול בניגוד לרצון ליהנות. זו המהות שלנו. עכשיו, הרצון ליהנות של האדם, זה בסופו של דבר הרצון למלא את החסרים שלו. ויש לנו מערכות שונות של חסרונות. יש לנו חסרונות חומריים, למשל, אכילה ושתייה. יש לנו חסרונות רגשיים, הצורך להיות שייך, להיות מוערך. ויש לנו גם חסרונות ערכיים, דהיינו, לפעול על פי אמות המידה המוסריות שהכתיבו לנו, שראינו אותם בחלום או שניתנו לנו משמיים. וכאשר אני פועל בניגוד לערכים שאני מאמין בהם, יש מין צרבת רוחנית כזאת שקוראים לה נקיפות מצפון. משהו לא שלם. יפה. אז אנחנו רוצים לחיות בהרמוניה, למלא את החסרונות הגשמיים, למלא את החסרונות החומריים, למלא את החסרונות הערכיים. זה מה שאנחנו רוצים. עכשיו בוא נחזור לילד בסופר, או נחזור לפיצוצייה שלך. אוקיי. אפשר גם הכולת אגב, אם אתה... לא, בסדר, כי פיצוצייה היום זה שם כיסוי, אבל בסדר. אוקיי. אז נניח במכולת. עכשיו אני מוצא את הארנק. כן. מה קורה לי בראש? יש לי שני חסרונות. חיסרון אחד... כספי. זה למצוא חן בני החברים. ולקנות להם פיצה כדי להרגיש מוערך, אפילו עם תוספות, שיגידו שאני לארג'. על החיסרון השני שיווצר בי אם אני אעשה את הפעולה הזאת, זה החיסרון הערכי. זאת אומרת, יש כאן התנגשות בין שתי מערכות של חסרונות בי. מצד אחד, אם אני אחזיר את הכסף, אני ישן טוב בלילה ויהיה מאושר, אבל אספוק כללות מהחברים שלי במקרה הטוב. ולכן אני צריך להכריע, כמו שאתה אמרת גלעד, לכאורה, להכריע בין מילוי שני חסרונות. אבל אני בעצם רוצה לטעון שאני לא מכריע. אני קורבן של התענוג. זאת אומרת, המוח שלי עושה חשבון. איפה הייסורים יהיו גדולים יותר? או הפוך, איפה התענוג יהיה גדול יותר? וברגע שהגעתי למסקנה, אני מוכרח לבצע את הפעולה הזאת. כשאדם צריך להכריע איזה בית לקנות, ויש לו סכום של כסף, הוא מתלבט, בסופו של דבר, אני לא יודע מה יקרה, אבל ברור לי שבסופו של דבר הוא יבחר בבית שנותן לו את התמורה הגבוהה ביותר עבור התשלום הנמוך ביותר, כי אנחנו מכונות של תענוג, שהאדם אין לו בחייו אלא רצון ליהנות, ומכיוון שאנחנו מניחים, אלא אם כן תגידו לי שזה לא נכון, אבל אם אנחנו מניחים את ההנחה הזאת, לכאורה באותו רגע שללנו מן האדם את יכולת הבחירה שלו. למה הוא מחזיר את העבדה? פשוט מאוד. כי הוא עושה חשבון. אם יתפסו אותי, מה יהיה המחיר? אם לא יתפסו אותי, מה יהיה הרווח? אבל נניח, אם אני גונב מיליארד שקל מהבנק, ואני יושב 20 שנה בכלא. שווה. אז לפי הטענה שלך, אנחנו... מי מרוויח סכום כזה? אנחנו מעין סוג של... 10 שנה אפשר לסגור. של מחשב תועלתני,
שמגיע בכל דילמה לאיזושהי תוצאה ופועל בהתאם, כאשר גם הנושא הזה של למשל שמירת מצוות, לא דבר. זה, יש לזה מחיר או תשלום. נכון. מי? אני לוקח את זה, אני מרים את מה שאתה אומר. בוא נלך בתחום הדתי. ישנם אנשים שהם שומרים מצוות. למה הוא שומר מצוות? כי הוא מאמין ש... הוא עושה חשבון. הוא אומר, תראה, אם אני לא אקיים מצוות, אני אחטוף. אם אני אקיים מצוות, אני ארוויח. יש סיכוי שאני אחטוף. כן, כן. זאת אומרת, אם הוא לא בטוח שהוא יחטוף, גם לא בטוח שהוא יקיים מצוות. זה הולך ביחד. זאת אומרת, ככל שהביטחון שלו בשכר ברור יותר, כך הסיכוי שהוא יהיה מוכן לוותר עכשיו בשביל... אתן לך דוגמה. אני עובד במפעל, אני מקבל משכורת סוף החודש. מתי אני אפסיק לעבוד? כשאני לא יהיה בטוח שאני הולך לקבל אותה. אבל אם ברור לי שאני הולך לקבל סכום שאני חפץ בו בסוף החודש, אני מוכן לסבול כל החודש. עכשיו, ללכת כל החודש לעבודה זה לא מציאה גדולה. 74% מבעלי המקצוע במדינת ישראל לא אוהבים את המקצוע שהם עובדים בו. אז למה הם הולכים לעבודה? כי הם אוהבים כסף, או כי הם צריכים כסף. זאת אומרת שהכל עניין תועלתני בסופו של דבר, אגב, גם הערכים. ולכן אנחנו פועלים על פי הערכים שהחברה מכתיבה, כי הערכים שהחברה מכתיבה הם ערכים תועלתניים. אז מה הערכים שלפיהם אנחנו כן אמורים לעבוד? רגע, נראה שגילן מבסוט. לא, אני פשוט אין לי מה להוסיף, אני רק טועה מתי יגיע הסיבוב. אני אחפש את הפאנץ' שלהם. זהו, אני מרגיש את הסיבוב מגיע. בסדר, עד רבה. תבלוב, תגיד, אתה עושה מניפולציה, זה לא נכון. יש משהו דמגוגי מה שאתה אומר. עד רבה, תגידו, מה לא נכון למה שאני אומר? לפי דבריך הרב, אז המצב שלנו מצוין. זאת אומרת, אין לנו בחירה, אנחנו לא אשמים בכלום. הכל מסודר, נכפה, משהו קוסמי, אלוהי, לא משנה מה. הערכים גם, אין להם שום משמעות בקטע הזה, זה החברה. זו השאלה שאני שואל. אז על הכיפק, אין לנו אחריות. אני חושב שזו מין הונאה חברתית. הוא נכנס לבית סוהר משום שהחברה מגדירה שחלק מהבחירות הן לא לגיטימיות. כן, אבל זה לא בחירה. לא מתאים לה. זה לא בחירה. הוא בחר לרצוח. הוא לא יכול להגיד, נגזר עליי לבחור... למה לא? הוא כל כך הרגיז אותו, הוא כל כך הרגיז אותו שהוא לא שלט בעצמו. לא, אבל אנחנו מטווים קווים אדומים, אנחנו שמים חוקים. למה אנחנו מטווים אותם? אנחנו עושים סדר. על סמך מה אנחנו בונים אותם, על סמך זה שאנחנו מאמינים שהאדם הוא יצור שהוא תועלתני, ולכן אנחנו תמיד גורמים שהמחיר יהיה קצת יותר גבוה מהתמורה. יכול... אז רגע... אם אני שולט במחיר, אני שולט בתוצאה, בבחירה של הבן אדם. השאלה, למה אלה שתכננו את החוקים עשו את זה, האם לא מאותה סיבה שהרוצח רוצח? אני חושב ש... כדי שיהיה סדר. למה הם רוצים סדר? למה הם רוצים סדר? כי החברה צריכה להתנהל בצורה מסודרת. כי הם רוצים לשלם מעט ולקבל הרבה. כן, אבל נשאלת השאלה... מי אלה שמציעו את החוקים? בוודאי. קבוצה שמשתנה לאורך ההיסטוריה שלה. והחוקים גם משתנים, נכון? ובדרך כלל מי שקובע אותם זה החזקים. נכון. זה תמיד. אבל נשאלת פה השאלה המאוד בסיסית. הרי בבסיס האמונה היהודית עומד הנושא של עולם הבא, של שכר ועונש ו... ומין מערכת יחסים כזאת בין האדם לבין הקדוש ברוך הוא, לבין ה... שנמשכת לאורך שנים בגלגולים ולא משנה מה. אבל נשאלת השאלה פה המאוד בסיסית, ונניח, וזה איזה סיפור שאנחנו מספרים לעצמנו, למה? כדי להצדיק לנו, באופן אישי, את הנושא הערכי, ולהסביר לנו, תקשיב, אל תרצח, יש לזה משמעויות, נכון, פה המשמעות אולי תישב בכלא, או שהצלחת לברוח ולא תישב בכלא, אבל תדע שיש עולם הבא, יש התחשבנויות, זה לא נגמר פה, אתה תקבל את החשבון בתקופה אחרת. נשאלת השאלה, האם אנחנו לא יצרנו לעצמנו עולם של... אני לא רוצה להגיד את המילה סיפורים, אבל עולם מסוים על מנת כדי להחזיק אותנו בערכים או במסגרת מסוימת, שתמיד נדע, תשמע, תחשוב טוב מה שאתה עושה, למה תהיה תגובה. התגובה לא חייבת לבוא מידיד, יכולה להיות עוד 10 שנים, 20 שנה, גלגול אחר, או למה בא אחר, ופה אתה חי. עכשיו, למה התריד אותי? אתמול הייתי בחתונה של הרב שאנחנו לומדים אצלו, הבת שלו התחתנה, וישבנו ודיברנו שם על הנושאים האלה של אמונה. עכשיו, מה שעלה פה משתמע מהסיפור, אמונה זה דבר שאי אפשר להוכיח אותו. הרי אם אתה יודע אותו, אתה כבר לא מאמין בו. כן. זאת אומרת, אם אני יודע שאני היום, טוב, אתה, ביום אתה, אני ראשון או שני או שלישי, יושב בצהריים ועושה משהו, אז זאת עובדה, זה לא רגע, אמונה. רגע, בוא נחלק את הדברים, כי אז תיגמר התוכנית ולא יהיה לנו זמן. בוא נלך שלב. דבר ראשון, אתה אומר שהאנשים, בני אדם,
המציאו את המציאו. אני לא אומר המציאו, אמרתי יכול להיות. כן, יכול להיות, כן, בסדר. אני לוקח את זה לקצה, בשביל למשש את זה. זאת אומרת, המציאו את המציאות הרוחנית, כדי מה? אני אגיד לך כדי מה. אין שום ספק שאנשים שיש להם יראת שמיים, ככה קוראים לזה, אם יש להם אותה, אנחנו הצלחנו לגרום להם להתנהל בחדרי חדרים, כמו שאנחנו דורשים מהאדם להתנהל בחוצות. זאת אומרת, החוק יכול לאיים על האדם כשהוא בחוץ, לא כשהוא בפנים. כשהוא בפנים הוא לבד. ואם הוא בטוח שלא ידעו מזה, אין מונע לו. לעומת זאת, אדם שהוא ירא שמיים והוא בחדרי חדרים, והוא מאמין שהקדוש ברוך הוא כביכול צופה ומתבונן בו, זה מה שברך רבי יוחנן בן זכאי את תלמידיו הגדולים לפני פטירתו, יהי רצון שיהיה מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. זאת אומרת, אדם שהגיע למדרגה, שהוא פועל על פי אמות המידה המוסריות והערכיות שהוא מאמין בהם, גם כשאף אחד לא רואהו, ומפני שהוא מאמין שהקדוש ברוך הוא רואה, זהו אדם ירא שמיים. זה עדיין לא אומר שזה אמיתי. לא אומר, ודאי שלא. עכשיו לעניין האמונה. אמונה תמיד תבוא אחרי ידיעה. אמונה שבאה לפני ידיעה מפורשת בצורה אחרת לחלוטין מהצורה שהיהדות מפרשת אותה. מגדירים את המילה אמונה, אני מאמין. אני מאמין במשהו. אני מאמין שיש דבר כזה. אני מאמין בלא תגנוב. אני מאמין בערך הזה. מה זאת אומרת אתה מאמין? אני חושב שזה נכון. זה לא נקרא מאמין. מאמין זה מלשון נאמנות. אני נאמן לך. שאני אומר אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, אני אומר אל נאמן. שאין בו עוול. וכשאני אומר אני מאמין באמונה שלמה, זאת אומרת אני לא מאמין בקדוש ברוך הוא. אני מאמין לו. אחרי שפגשתי אותו. כי אם לא פגשתי אותו, פתי יאמין לכל דבר. אז צריך להגיד בעצם אני מאמין לאלוהים. נכון. ולא אני מאמין באלוהים. נכון, לא כתוב אני מאמין באלוהים אף מקום. זה בנצרות כתוב. אני לא הבנתי רגע את הקטע עם הפגישה. אחרי שפגשתי אותו. אם פגשתי את הקדוש ברוך הוא, והוא נתן לי תורה, והוא אמר לי, זאת התורה שאני רוצה שתקיים. טוב. אם, בסדר? אוקיי. ואז הוא אומר לי, תקשיב, אני יביא משיח. מתי? לא אומר לך. ואני יודע שהוא כל יכול, ואני יודע שאין מונע לרצונו, אז גם אם הוא יתמהמה, אם כל זה אחכה לו בכל יום שיבוא. אני מאמין לו. שהוא מסוגל לעשות את זה, ושהוא יעשה את זה כי הוא אמר. זו האמונה היהודית. אנחנו לא מאמינים בקדוש ברוך הוא. להאמין במשהו שלא ראית, זו אמונה שאין לה בסיס. אני נאמן למשהו, אני מאמין למשהו, אחרי שאני יודע שהוא קיים. לדוגמה, יש בינינו מערכת יחסים נניח, טובה, ואנחנו אוהבים אחד את השני וחברים טובים, ואז אני בא ואני אומר, גילת, אני צריך זה 1,000 שקלים, תקעתי, אז אתה אומר, אהרון, אין בעיה, מה, 1,000 שקלים בני ובנך, אתה נותן. ואם זה 10,000, אז נניח שאתה אומר, אוקיי, קורה, נותן. ואם זה 100,000, אתה מתחיל לשאול, אהרון, תגיד, מה קרה, פתאום נתקעת, כאילו לא צפית את זה. ואם זה 1,000,000, אתה אומר, שמה, אהרון, אני נורא מצטער, אבל אני מאוד אוהב אותך, אבל יש לך ביטחונות. זאת אומרת, האמון שאתה נותן בי הוא אמון מדורג. לפי האמונה שלך ביכולות שלי, באישיות שלי. אם אני מאמין בקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא אין סוף, והוא מעבר לזמן, והוא אמר שיבוא משיח, אז המשיח אצלו כבר בא. ולכן אני נותן אמון במה שהוא אמר. ולכן אני אומר שהאמונה היהודית לא קשורה לנושא. מה שכן קשור, וזה קשור לבחירה שלנו, שכל התורה שלנו מבוססת על עקרון הבחירה. ואיך זה אני אומר שאין בחירה. שהרי כתוב במפורש בתורה, הרי נתתי לפניך את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. וכל מה שאמרת על שכר ועונש, אם בחוקותיי תלכו, קראנו בפרשת כי תבוא. מה יהיה אם בני ישראל יקיימו מצוות, ומה יהיה אם הם לא יקיימו מצוות? סליחה, אני יצור בלתי בעל בחירה. למה אתה מעניש אותי? למה אתה נותן לי שכר? אתה יודע מה, למה אתה נותן לי שכר? אני לא שואל. אבל למה אתה מעניש אותי? כל התפיסה היהודית מבוססת, אגב גם ההשגחה הפרטית מבוססת על זה, כי אם אין מעשה האדם קובעים שכר ועונש, שמה להשגיח עליו? אתה משגיח רק על פועלים שאתה נותן להם משכורת. אז למה אני אומר שאין בחירה? נשאלת פה שאלה שמאוד מטרידה אותי.
כי לפי דבריך, מה אתה אומר? זאת אומרת, האמונה האמיתית היא, כמובן שאין ידיעה, נכון? זה יראת שמיים מלאה האמונה, שאתה האמונה מאמין. האמונה היהודית מבוססת על שני דברים. על ידיעת הבורא ועל אמיתות התורה. אם שני הדברים האלה לא ברורים, אנחנו לא יכולים להתקדם הלאה. אוקיי, אז בוא נלך על הנושא שדיברנו עכשיו, ידיעת הבורא ואמיתות התורה. אנחנו היום שנמצאים במאה ה-21, זאת אומרת, ידיעת הבורא במונחים החומריים, היא לא ידועה לנו. עכשיו, אני רוצה לסייג, אני אשווה את זה סתם לדוגמה לנושא יציאת מצרים. זאת אומרת, ביציאת מצרים, אנחנו ראינו שעם ישראל יוצא ממצרים, זאת אומרת, ידיעת הבורא הייתה ברורה. זאת אומרת, הם ראו את הניסים, הם הגיעו למדבר, קיבלו אוכל, קיבלו מים, היו במעמד הר סיני. זאת אומרת, שם אפשר לפרוט את הידיעה לקטע חומרי. זאת אומרת, ראו בעיניים, לא אמונה ולא רוחני. נניח שהיית שם. ואני שואל את השאלה המאוד קשה. היום באים ואומרים לי, שי, בוא תבחר. שאני, איך אסתר אסתיר פניי, שהוא אומר למשה, הם חיו שם, ראו את הכל וידעו, ועדיין בחרו לעשות דברים אחרים. אני לא אומר לך, בוא תבחר, החיים שלך הם שלך. אני שואל, אם אתה היית שם, היית מאמין בקדוש ברוך הוא, יודע שהוא קיים? לפי התיאור, אם בהנחה שהתיאור נכון. לפי התיאור, ברור שהייתי מאמין, וכנראה גם שלא... לא מאמין, היית יודע או מאמין? יודע, גם יודע. ואז היית נותן בו אמון? לחלוטין כן. זה נקרא אמונה ביהדות. עכשיו אתה אומר לי, תשמע, יש לי חור שחור, זה היה מזמן, היום זה לא קורה. אדרבה, אם יבוא הקדוש ברוך הוא ויראה לנו את עצמו, לא, אבל אותי מה שמטריד זה דבר אחר. לא, אותי מה שמטריד זה דבר אחר. זאת אומרת שאנחנו היום שצריכים לעשות את הבחירה, בן אדם ביום יום שלו, ונעזוב בחירות שקשורות ליום יום, אני מדבר על בחירות באמונה. בן אדם רוצה להתחזק, להניח תפילין, לעשות כל מיני מצוות, זאת אומרת, זה בחירה של אמונה. היום היא הרבה יותר קשה, ברור, מהתקופה שהייתה אז, כי אז, כמו שאתה אומר, מציאות הבורא היא הייתה עובדה, זאת אומרת, אנשים חזו בזה בעיניים. ומה שמטריד אותי, למרות זאת, עדיין העם בחר לחטות. זו דוגמה נפלאה למה שאמרנו בתחילת הדברים, לגבי עקרון התענוג. זאת אומרת, אדם יכול לראות את הקדוש ברוך הוא, ויכול לדעת שאם הוא יחטא, הוא ישלם, ואם הוא יקיים מצוות, הוא יקבל שכר. זה מטריד אותי האמירה הזאת, היא במובן מסוים. סליחה שאני קוטע אותך. כן, בבקשה. משום שהרבה פעמים מנמקים את מצב ההסתר הלכאורי הזה שאנחנו מתקיימים בתוכו בלאפשר את חופש הבחירה. והנה אתה אומר שגם כאשר האל מתגלה במלוא הדרו, בהדר חלקי או בצורה כזאת או אחרת, אבל ברור שהוא נוכח, עדיין לבני האדם יש בחירה, וכן הם יכולים ללכת בנתיב שהוא לא כל כך... אתה שמעת ממני גלעד שאני אמרתי שהסתר הפנים נועד כדי לאפשר את הבחירות. אני שמעתי את זה מאחרים פשוט. אז תשאל אותם. אוקיי. אני לא אמרתי את זה. אני לא חושב שאסתר הפנים נועד כדי לאפשר את הבחירה מסיבה פשוטה. אוקיי. שכתוב במפורש בתורה שאסתר הפנים הוא תוצאה. הוא לא מניע. של ההתנהגות. של העם. כתוב בדיוק הפוך. אסתר, כתוב אסתר בתורה, פני. משה אומר לבני ישראל, ויאמר השם אל משה, כתוב פרשת וילך, הנך שוכב עם אבותיך וקם העם הזה וזנה אחרי אלוהי נחר הארץ אשר הוא בא שמה בקרבו, ועזבני, ואפר את בריתי אשר קראתי איתו. ומה יקרה? וחרה אפי בו ביום ההוא, ועזבתי, והסתרתי פניי מהם, והיה לאכול. זאת אומרת, אסתר הפנים הוא תוצאה של התנהגות העם. של התנהגות לא ראויה. ואם אסתר הפנים נועד כדי לאפשר את הבחירה, אז היה צריך להיות בדיוק הפוך. דווקא כשחוטים הוא היה צריך להתגלות. לכן, אני לא אמרתי את זה, ולא שמעת את זה ממני. לא. למה הוא לא נגלה? כל כך הרבה זמן עבר מאז. תביא את עצמך לחמש דקות. בסדר, בסדר. תראה, שאלה יפה. הרב אהרון ידבר איתו. לא, שאלה יפה. זה יפתור פה כל כך הרבה בעיות. תחשוב מה זה, הוא יבוא חמש דקות. אז זה בדיוק מה שביקשתי לומר. זה קיים, בסדר, חילונים, סורי. זה מה שבדיוק ביקשתי לומר. התגלות אלוקית תפתור רק נקודה אחת. שנדע מהי אמת. לא שנפעל על פיה. זה לא יפתור את זה. וזה מה ששי אמר בצדק. גם אם אתה יודע את האמת, האדם מעדיף כנהנתן מעט ועכשיו ולא הרבה ואחר כך. כדי לקבל הרבה ואחר כך האדם זקוק ליכולת בחירה. כשיש לבעל החיים קצת ועכשיו, הוא לא יישאר רעב כדי לאכול יותר אחר כך. זאת אומרת שזה לא פתר את הבעיה של החטא. ההתגלות האלוקית פתרה רק שאלה אחת. את הדברים שאני אומר כותב הרמב״ם מופיע גם בכוזרי. וככה הוא כותב.
אומר הכוזרי, משה רבינו, למרות שהאמינו בו ישראל שהוא איש אלוהי, ראו שהוא עושה ניסים, אבל עדיין נותר הספק בליבם. האומנם ידבר האלוה עם בשר ודם? תראו, הם גדלו בפקולטה לחרטומים. הם ידעו מה זה קסמים. אז אמרו, אולי משה הוא רב מג, הוא קוסם על, יותר מכולם. הוא אכל להם את הנחשים. זה עדיין לא אומר שאלוהים מדבר איתו. אם אני רוצה להוכיח לבני ישראל שהקדוש ברוך הוא מדבר עם בני אדם ומשה רבנו הוא לא קוסם, מה אני צריך לעשות? אותו מופתים. זה עדיין לא אומר כלום. אולי משה קוסם גדול מאוד. לדבר איתם. ישירות? כן. מעמד הר סיני? נכון. לכאורה. וזה מה שכתוב בתורה, בצאתכם ממצרים, אומר אלוהים למשה רבנו, תעבדו את האלוהים על ההר הזה. זאת אומרת, אל תספר להם שאני הולך לקרוא להם את הים, כי זה לא מרשים. משה רבנו, כותב הרמב״ם בהלכות יסודי התורה, משה רבנו לא האמינו בו ישראל מפני אותות ומופתים שעשה. שהמאמין על ידי אותות ומופתים יש בו דופי, שאפשר שיעשה האות בלהט וכישוף. אז הוא הלך על המים בכנרת, כשהייתה מלאה אני מתכוון, או שהוא חילק לחם ל-2,000 איש. אז מה? אז מה זה אומר? כלום. הדרך היחידה להוכיח לבני אדם שיש בורא ושהוא דורש מבני אדם להפעיל את המערכת שלהם על פי הוראות מסודרות זה כשהוא ידבר איתם, וזה מה שטוענת היהדות, שצריך להוכיח את זה. אבל זו הטענה היהודית, ולכן גם אחרי שמוכחים הדברים, עדיין הפיתוי של עכשיו מול השכר של אחר כך ממשיך להסתובב בלב של האדם, והאדם נלחם כדי לחכות למחר ולא לאכול היום. אם אדם היה כל כך מסוגל לעשות זאת, לא היינו צריכים קפסולות לדיאטה. בסדר, אבל עדיין אנחנו רואים גם ביום יום הרבה אנשים שבשאלות לא דתיות או אחרות יודעים להתנהל בצורה מחושבת, יודעים להתאפק, יודעים להכיל את הצרכים האלה. אלה לא חטאו בחטא העגל. ולהגיע בסוף למחר. אלה לא חטאו בחטא העגל. האנשים האלה שהם נקראים חכמים ביהדות, שהם נקראים רואים את הנולד, זאת אומרת, הם לא מקבלים עליך לתוך כדי תנועה עכשיו, הם מסתכלים קדימה, ומשים סיפוקים, וכמו שאתה אומר, אלו האנשים שאם היו רואים את הקדוש ברוך הוא בהר סיני, לא היו חוטאים בחטא העגל. נכון? לא כולם חטאו. 3,000 איש חטאו. אז זה אומר שבעצם הנושא של בחירה, זה משהו אינדיבידואלי. זאת אומרת... זה אומר שהנושא של ידיעת השם... הוא מעשי, הוא מכתיב את דרכם של אנשים חכמים, שמונע מהם לקבל החלטות של נהנתנות עכשווית תמורת נהנתנות מאוחרת. לעומת זאת, רוב הציבור יעדיף את התועלת העכשווית על פני התועלת המאוחרת יותר, כמו שזה נכון בנעליים, בבגדים, באוכל, זה נכון גם ברוחניות, אותו דבר. רק עדיין אנחנו לא פתרנו את השאלה, אומרת, אם כן היכן הבחירה. אז זאת אומרת שאנשים... לא באים לעולם שווים בסיפור הזה. ודאי שלא, יש לנו ראייה מפורשת מהתורה. ברור, זאת אומרת ששני תינוקות שנגיד נולדו באותו בניין, באותה שכונה. באותה רחם, יעקב ועשיו. והתפתחו להם. לא התפתחו, מהרחם הם כבר לא דומים. כן, לא, הם היו תאומים, אבל אני מדבר על מצב נורמלי של היום. זאת אומרת שאחד יהיה לו סוגיות של בחירה שהוא כל היום מתחבט בהם, ולפי מה שאתה אומר, השני יכול להיות שהוא בדרגה רוחנית יותר גבוהה. גם לא תהיה התלבטות. יהיו לו, אבל הלבל שלו... נקרא נקודת הבחירה. יהיה שונה לחלוטין. נכון. יש אחד שרמת הבחירה שלו זה האם לרצוח או לא, ויש אחד זה האם לגנוב שיחה של הבוס או לא לגנוב ממנו שיחה. בסדר, נכון. אז זה קטע מאוד מאוד בעייתי, כי זאת אומרת שבעצם אין בחירה. אם אני הופך את זה... אבל זה מה שאני חצי שעה אומר כאן. אז אם אני הופך את זה, אז אין בחירה. כי אתה בא ואומר, תשמע, אתה הגעת עם הנתונים האלה, זה המצב שאתה נמצא בו. אתה הגעת עם הנתונים האלה, זה המצב שאתה נמצא בו. עכשיו תתחילו ללכת. זאת אומרת, לשני המקרים אין בחירה, כי הם לא בחרו להיות ברמה הזאת. נכון. ולכן אני רוצה לטעון כאן טענה מעט מחודשת. נשארנו שניים. מה אנחנו בסדר? אוקיי. מה אתם אומרים? מה שנשארנו שניים עכשיו. אמרתי לו שנשארנו שניים, התחלנו שלושה, ונשארנו שניים. אז מה שאני מבקש עכשיו לומר, זה שלמרות שאמרתי שאין בחירה... הנה סיבוב. יש בחירה. יש בחירה. אבל בלי סיבוב. אני אסביר גם איך. קודם כל, הטענה שהחברה המערבית אומרת שלבני האדם יש בחירה,
ושכמו שאמרנו, כל מערכת המשפט מנוהלת על פיה, והמערכת המוסרית והערכית, כל מערכת החינוך, כל הטענה שאפשר לקחת בן אדם מרמה X להפוך אותו ל-Y, הטענה הזאת היא טענה דתית. היא מבוססת על תפיסה דתית שטוענת שיש לאדם בחירה. זאת אומרת, אחד הפרדוקסים הגדולים שלנו כחברה מערבית, פלורליסטית, ליברלית, זה שה-DNA הערכי שלנו הוא בסופו של דבר דתי. ולכן החברה שלנו היא אולי מבחינה מעשית לא דתית, אבל מבחינה ערכית היא דתית ועוד איך. וקשה מאוד לגשר, כשמביאים את שתי הנקודות האלה לחיבור ביניהם, נוצר מין פרדוקס כזה. היהדות טוענת שיש לאדם בחירה, אבל היא גם מוגבלת, כמו שאתה אמרת בתחילת הדברים. לאן היא מוגבלת? אני זוכר שפעם השתתפתי באיזשהו דיון חינוכי, ואחת המשתתפות אמרה משהו, תשמע, אני לא יכול לקחת את הילדים שלי בקיץ לתל אביב. הילדים שלי גדלים בבני ברק, אני לא יכול לקחת אותם לתל אביב, זה ממש לא שייך. אז היא אומרת לי, אני לא מבינה. מה אתה חושב? אתה חושב שאם תשאיר אותם בחממה, אתה מחסן אותם, יום אחד הרי הם ייצאו החוצה, ואז הם יפלו. מה היא בעצם אומרת? התפיסה היהודית טוענת שהאדם הוא כמעט אינו מחליט בכוחות עצמו שום דבר. האדם הוא יצור חברתי, סביבתי, מושפע עמוקות מן הסביבה שלו. וזה מה שאמרו חז"ל בפרקי אבות, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. ומכאן החשיבות הגדולה שהיהדות מייחסת לסביבה שהאדם חי בה. מפני שהסביבה תקבע איזו איכות תהיה לעגבנייה. זה נכון שבגרעין יש את התוכנית, וחומרי הגלם נמצאים באדמה, הכל קיים במבנה הגנטי של העגבנייה, אבל האקלים הסביבתי ולאיכות של האדמה שבה אנחנו תומנים את הזרע של העגבנייה, נודעת חשיבות עצומה על קצב ההתפתחות ועל איכות ההתפתחות של העגבנייה. ולכן האדם במקום שבו הוא שם את עצמו, הוא בעצם קובע כיצד הוא ייראה. וההחלטה היכן לשים את עצמו היא החלטה שלו. רק שנייה אחת, רק רגע. ואחר כך הכל כבר קורה מעצמו, רק שהיהדות מתייחסת לסביבה בצורה קצת יותר רחבה ממה שאנחנו רגילים, ולכן עצרתי אותך. הסביבה שאנחנו רגילים זה האנשים שאנחנו, החברה, העובדים, המשפחה, הילדים. היהדות טוענת שהסביבה היא משהו הרבה יותר רחב. הסביבה כוללת גם את הספרים שאתה קורא, את המודל לחיקוי שאתה מבקש לחכות, ואת המעשים שאתה עושה. למשל, אז החברים, אנחנו מבינים, המודל לחיקוי כתוב בנביא, והיו עיניך רואות את מוריך. מה זה והיו עיניך רואות? שים את המורה שלך מול העיניים כדי שתתבונן בו, כדי שתרצה להיות כמוהו. אז יש כאלה שמסתכלים על אדם שיושב כל הלילה ולומד תורה, ויש כאלה שהולכים לצלם שחקן כדורגל ליד הכותל מפני שהוא הגיע מספרד. לכל אחד יש את המודל לחיקוי שלו. כן, אבל גם עדיין אין בחירה. רק רגע, אני לא סיימתי. אז יש לנו סביבה אנושית, ויש לנו סביבה סמכותית, ויש לנו את הספרים, את האינפורמציה שאדם, היום זה על המרקע, אבל את הספרים שאדם קורא, ולא פחות חשוב, וכאן, המעשים שהאדם עושה. בעל ספר החינוך מציג בפנינו יסוד פסיכולוגי הרבה לפני שזיגמונד פרויד נולד, זה בערך לפני 1,000 שנה, והוא כותב את זה על מצוות קורבן פסח. הוא כותב, אתם יודעים שקורבן פסח אסור לשבור עצמות בקורבן, צריך לשאיר אותו שלם. ועצם לא תשברו בו. שואל בעל ספר החינוך, שאנחנו לא יודעים מי הוא, שואל, למה לא לשבור עצמות בקורבן? אז הוא אומר שמפני שבליל הסדר אנחנו כבני מלאכים, ואוכלים בהסבה, נכון? אנחנו כבני מלאכים, אין דרכם של בני מלאכים לשבר עצמות. אתה מלך, מלך לא שובר עצמות. הוא אומר, ואל תשאל לי, מה זה קשור, אנחנו בגלות, אנחנו זה. זה ממש לא. שהאדם נפעל כפי פעולותיו. הפעולות שהאדם מבצע, אלו פעולות שמשפיעות על ההרגשה שלו, על ההתפתחות הרגשית שלו, על ההתפתחות הרוחנית שלו. המעשים שהאדם עושה משפיעים על המבנה האישי שלו. ולכן, גם אם יהיה אדם צדיק גמור, הוא כותב, ויעסוק במלאכה של דופי, למשל הנגריה של המלך, הוא אומר, ישוב לזמן מן הזמנים להיות רשע גמור. אתה יכול להיות צדיק, מושלם, גדלת בבית פרפקט. אבל אם אתה תעסוק במקצוע שמשחית את הנפש, אתה מסוגל להפוך לזמן מן הזמנים לרשע גמור. מקצוע שמשחית את הנפש זה כמו חבר שמשחית את הנפש. זה כמו מודל לחיקוי שמשחית את הנפש. הסביבה של האדם היא סביבה תלת-ממדית. זה לא אני ואתה בלבד.
ולכן גם הפוך הוא אומר, אדם שהוא רשע ומבצע פעולות שמתקנות, הופך מרשע גמור לצדיק גמור בכוח המעשים, שאחרי הפעולות נמשכים הלבבות. הבחירה מתנהלת בלב, יש דרך להשפיע עליו. זאת אומרת, יש יכולת למוח להשפיע על הבחירה שבלב. לא באופן ישיר. אי אפשר לשכנע את הלב. אבל אפשר לבצע פעולות ועוד פעולות ועוד פעולות ועוד פעולות, ואז הלב מזדהה עם הפעולות האלה ובוחר כך. וזו נקודת הבחירה של האדם. בעקבות הסביבה. זה נכון שאם הוא גר בדימונה, כמו שאמרת קודם, זה משהו אחר. או נקודת המוצא שלו היא שונה. עשיו נולד כשרוצה ללכת לבתי עבודה זרה. אבל עדיין, מנקודת הבחירה שלו, הטכניקה של הבחירה זהה. כל אחד עולה בתחנה אחרת. אבל כולם, בסופו של דבר, נוסעים באותה רכבת, והיא רכבת הבחירה, וזו טענה יהודית והיא טענה דתית, ומי שמנסה לטעון מבחינה לא דתית שיש בחירה, חוטא לטבע, חוטא לחברה וחוטא לעצמו. אני מודה לכם שהשתתפתם איתנו, גם לארז, גם לגלעד וגם לשי, ותודה גם לכם צופים יקרים שצפיתם בנו, ואני מקווה שניפגש בתוכניות הבאות בעזרת השם. תודה.